משאיר אתכם כמעט באינטרנט, ויש לי פה, כמו שאתם רואים, חבילה שהיא לא קטנה. יש לי פה שלושה מגני לטלפון מייזו פרו 6. מגנים, הייתי אומר שהם לא כל כך זולים, $9 למגן, אבל כפי שכתוב באליקספרס, המגנים הם איכותיים וטובים. אז בעצם בואו נפתח ונראה האם זה באמת כך. פתחתי מגן אחד, כמו שאתם רואים, המגן אצלי בידיים זה מגן בצבע אפור. יש לי פה עוד מגן בצבע כחול ובצבע אדום. המגן פה פלסטיק, די קשיח הייתי אומר. כן, פלסטיק רגיל. פה יש לנו גומי. כאן בשנקות האלה זה כדי שנשים את הטלפון עם המצלמה למטה, המצלמה שלנו לא תשחק. בגלל שבמייזו פרו ובכל הרבה טלפונים המצלמה יוצאת טיפה החוצה. מה שלא טוב כל כך המצלמה, כי תשים על שולחן, מזים את הטלפון והמצלמה נשרטת. יופי, יש לנו פה מסביב גומי שאמור להגן על המסך מנפילה של הטלפון בצורה כזאת. למה באמת קניתי את המגן הזה? מה כל כך אהבתי בו זה את הדבר הזה? כבר היה לי מגן כזה בטלפון אחר. וזה, זה נפתח ואני יכול לשים את הטלפון בצורה כזאת ולראות סרט או סרטון כלשהו. זה ממש ממש נוח. מי שהיה לו כזה מגן יודע. טוב, בואו נביא את הטלפון ובעצם נראה איך זה נראה עם הטלפון שלנו. טוב חברים, לבשתי את המגן שלנו על הטלפון. אז מה שעכשיו אני מצלם זה כבר עבר שבוע מאז שפתחתי את המוצר, כדי באמת לנסות אותו, לראות איך הוא ולראות את הדברים החיובים והשליליים של המוצר. בואו בעצם נתחיל עם זה. דבר ראשון שלדעתי הכי חשוב זה שהמגן פה מסביב לטלפון הוא מגומי, והוא מגן על המסך שלכם שאתם שמים אותו כלפי מטה, כי בדרך כלל כשאין לנו מגן אז כל המייזו שלנו, אם הוא על משטח חלק או לא משנה אפילו שיש לה עליו טיפה דברים, אז הוא נשרט, למרות שיש פה גורילה גלאס והוא לא אמור. כל מיני דברים נוספים זה שממש אהבתי זה שפה, כאן אתם רואים את זה, זה גומי קשיח כזה, גם פה כל הדברים השחורים שאתם רואים מסביב, זה מאפשר לנו לשים את הטלפון שלנו על דבר, על משהו שהוא נחוספס ולא זה, זה לא, פשוט לא מביא לטלפון שלנו להחליק בצורה חופשית וליפול נגיד ככה. נוסף לכך, המגן, המצלמה באמת זה פה ובהרבה טלפונים היא טיפה יוצאת החוצה, והמגן מאפשר לנו לשים את הטלפון שלנו בצורה כזאת, ככה ש המצלמה שלנו לא תסרט. בואו תראו את זה, ננסה להראות לכם את זה מכאן. אוקיי, זהו, כמו שאתם רואים, יופי. הדבר הבא זה החלק הזה, כבר הראיתי לכם, ממש מאוד נוח. אני פותח את זה ואני שם את הטלפון שלי בצורה כזאת, אני יכול לראות סרט, יכול לראות סרטון ביוטיוב, לא משנה מה. ממש נוח, מי שיש לו מגנים כאלה יודע ויכול להעיד שזה באמת הדבר מאוד טוב, למרות שזה יכול להישבר בקלילות. שוב, אין סיבה שזה יישבר אם לא תתייחסו לזה בצורה כמו שצריך. הדבר החיסרון או שיתרון, תלוי איך אתם מסתכלים על זה, זה שפה המגן הוא פתוח, זאת אומרת ש
כל האבק, כל מה שיש, הוא נכנס לכאן, ואחרי זה נשאר בתוך מתחת למגן, מה שלא כל כך טוב, למרות שוב, פשוט להוריד את המגן ולנקות את זה. ואגב, איך מורדים? מלמעלה, אוקיי? המגן מחזיק די טוב, ואני מוריד את הטלפון בצורה כזאת. מכניס מלמטה ומכניס, יופי. הטלפון מחזיק טוב, ככה שהוא לא יפול לכם מהמגן. עכשיו רציתי לדבר איתכם טיפה על הכפתורים. כפתור נלחץ באמת קליל כזה, אוקיי? אין, זה כמעט כאילו בלי המגן של המייז, וגם פה הווליום, אין שום בעיה ללחוץ, לא צריך כוח. המגן עשוי טוב. זהו, זה הכל. שימו לייקים, ירשמו לערוץ, ותראו עוד מגנים למייז פרו בעתיד.